שהסוגיה של ההגעה של נתינים אוקראינים לישראל נתונה במחלוקת ציבורית קשה. Mm-hmm. אנחנו לא בתמימות דעים, רחוק מאוד מזה מבחינת הדבר הזה. אני גם מתקשה לקבל שבפורום כזה אנחנו מדברים במונחים שהם לא מונחים אדמיניסטרטיביים, סטטוטוריים או משפטיים ברורים. כאשר נמלט מלחמה מבחינתי זה אולי משהו פקטואלי, אבל אין פה שום סטטוס מבחינת המעמד הזה. אנחנו מדברים לצורך העניין באירופה. אז תנו להם סטטוס. אני אסביר. אנחנו מדברים למעשה על ההגעה מאוקראינה למדינות אירופה של פליטים מאוקראינה. אני רק אעשה סדר, כי אני בעצמי גם כן עורך דין ודוקטור למשפט בינלאומי, וזה תחום המומחיות שלי. כן. כך שכאשר אנחנו מדברים על אדם שמגיע וחוצה גבול ומגיע למדינה, אז הוא ממילא נחשב שם לפליט, הוא מבקש מקלט, וברגע שהבקשת מקלט נדונה, אז הוא מקבל סטטוס של פליטות. כאשר בן אדם כזה מבקש להגיע לישראל, אין לו סטטוס של פליטות לפי המשפט הבינלאומי. ההגנה היחידה ש... בבקשה. ההגנה היחידה שקיימת לו היא על פי סעיף 33 לאמנת הפליטים של ג'נבה, ששם בעצם זה ההגנה של הנון רפולמנט. עכשיו לא צריך נכון שנייה, אני מבקש רק לסיים. אני לא הפרעתי. אני שתקתי כאן 40 דקות, נתתי לכולם לדבר בכבוד. תודה. עכשיו, כאשר פליט מגיע למדינה אירופאית... שני, לא להפריע, אחרת את פשוט תמצאי את עצמך בחוץ. כאשר פליט מגיע למדינה אירופאית, אז בוודאי, לפי הדירקטיביות האירופאיות, הוא מקבל אשרת עבודה זמנית, כפי שהוצע פה, ומקבל גם ביטוח רפואי, כפי שהוצע פה, וכן הלאה. Okay. אבל בית המשפט העליון, כן. לפני פחות מ-36 שעות, הבהיר שאין כאן בכלל שאלה של פליטות, של מעמד של פליטין. מדוע? מכיוון שאין להם מעמד כזה. עכשיו, אם אנחנו מדברים על למעשה אנשים שהם לא בעלי מעמד פליטות ומגיעים לישראל, הסטטוס שכרגע אנחנו מכירים, לפחות לפי הטענות שעלו באותה עתירה ושנדונו בבית המשפט, זה באמת שאלה של האם מדובר בתיירים, אנשים שמגיעים לכאן באופן זמני. Mm-hmm. עכשיו, פה בעצם הנקודה שאני רוצה להגיע אליה, זה שכאשר אנחנו יושבים בוועדת עובדים זרים, לדבר על מתן אשרות עבודה לתיירים, mm-hmm. או להעלות כאן את השיח בנוגע לילדים, mm-hmm. כאשר אנחנו לא מדברים על ילדים של עובדים זרים, mm-hmm. אנחנו לא מדברים על עובדים זרים, mm-hmm. אנחנו גם לא מדברים על פליטים, mm-hmm. אנחנו מדברים לצורך העניין על אנשים שנמצאים במצוקה ואין ספק, mm-hmm. אבל אני חושב, mm-hmm. ובאמת לטובת כולם, אני חושב שכאשר השיח הוא ענייני ולא דמגוגי, אז ממילא אפשר להגיע לפתרונות שכולנו יכולים להסכים עליהם. אבל כאשר משתלטים על השיח במובן הזה, שעושים שימוש דמגוגי במונחים לא מדויקים, במטרה לקדם אג'נדות או מטרות שכלל אינם שייכות למצב הספציפי שעליו אנחנו מדברים כעת, כמו שזה עלה קודם, השאלה של פליטים מדרפור, השאלה של פליטים מאריתריה, בכלל, זה לא רלוונטי בכלל לסוגיה, אבל הניסיון לעבור ולהכליל את הכל תחת כפיפה אחת, ולהציג את הכל במונחים שאינם מדויקים, אינם רלוונטיים לעולם המשפט, הוא דבר שבסופו של יום חוטא לשיח הציבורי, גברתי. ואני חושב, צורך העניין, שמתפקידנו, כאשר אנחנו יושבים סביב שולחן עגול, כמו זה בכנסת, אז הוא דווקא לדון בסוגיות שקשורות, והם מדברים במונחים רלוונטיים, ולכן אני חושב שהדיון הזה לא צריך להתקיים בוועדת הכספים. אנחנו לא כספים. סליחה, בוועדת עובדים זרים, סליחה. כן. מכיוון שאנחנו בוועדת עובדים זרים צריכים לדון בזכויותיהם של עובדים זרים, ולא בסוגיות של פליטות, ולא בסוגיות של ילדים, כי הדברים האלה כלל אינם רלוונטיים לעובדים זרים. אני מודה לך, תודה רבה. אנחנו אמרתי את זה בתחילת הוועדה, גם בוועדה הקודמת שלי בישיבה.